רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן שעיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. פירוש הדבר, כשאדם מקבל ביזיונות, ויש ביזיונות שבני אדם מבזים אותנו, ולפעמים גם יש ביזיונות כביכול משמיים מבזים אותנו, שאנחנו רואים שמשמיים לא מצליחים את דרכנו, לפעמים ברוחניות, לפעמים בגשמיות. אומר רבנו, כשאדם מקבל ביזיונות באהבה, אין מעלה יותר גדולה מזה. וזה עיקר התשובה והתיקון. לכאורה מתעוררת פה שאלה, מדוע העניין של קבלת ביזיונות זה דבר כל כך גדול וכל כך גבוה שזה עיקר התשובה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כאשר אדם מקבל ביזיונות באהבה, הביזיונות מנסר את כל היצרה מתוכנו, כל האבונות, כל הכתרוגים שיש עלינו מתבטלים ושרים מעלינו. מדוע? כי ברגע שאדם מקבל ביזיון, הלב שלו מאוד מוצף בדמים, פתאום פירוש הוא מרגיש כעס גדול מאוד. אבל ברגע שהוא שותק, מה קורה עם כל הדמים האלה, כל הגבורות שמתעוררות בנפשו? כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא מאוד, הם הולכים בתוך האדם, בגלל שהוא שותק הם לא יצאו החוצה, הם הולכים בתוך האדם ושורפים את כל החלק הרע בתוך האדם. וזה מה שרבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.